שלום לכם, לצידי נמצא בית המשפט העליון סלע המחלוקת בין החרדים לחילוניים. כשהכל עדיין תלוי באוויר, הנה לפניכם מקבץ מהתמונות שליקטנו. לאן פניך מועדות? לעצרת התפילה. כבר בשעות הצהריים החלו שני המחנות להיאסף לעצרות המחאה הסמוכות זו לזו. החרדים בשערי העיר והחילונים בגן סאקר שבפאתי השכונה. 250,000 חרדים מול 50,000 חילונים בלבד, ויחסי הכוחות בשטח היו ברורים. מהי מטרת העצרת? עצרת תפילה, לשמוע על צביונה היהודי של מדינת ישראל. מטרת העצרת היא להמחיש את הדבקות שלנו בתורת השם ולהמחיש את האחדות של עם ישראל כנגד כל אלו שבאים עלינו לכלותנו. מטרת העצרת היא להראות שיש גוף גדול של אנשים שאכפת להם מאופייה הדמוקרטי של המדינה הזאת. להראות את כוחנו, לאגד את האנשים, ואני מאוד מקווה שאנשים יחזרו להפגנות, שאנשים יחזרו להפגין גם בכוחות יותר קטנים וימשיכו להגן על בתי קפה שפתוחים בשבת, ובבחירות שיפעלו ויצביעו כמו שצריך. אתה בעד לבטל את מוסד המשפט בישראל? כן, כל הבחורי ישיבות בעד לבטל את הבג"ץ. חס וחלילה, חס וחלילה, מוסד המשפט חייב להיות קיים כי המשפט לאלוקים הוא. חייב להיות, פשוט מאוד חייבת להיות פרופורציה ואיזון בין ההתייחסות לחריגות משפטיות של כל מיני קבוצות בציבור, והציבור החרדי והדתי מרגישים שהם מקופחים בקטע הזה. אני באתי לפה למחות, אני חושב שעוד אנשים באו לפה למחות על התבטאויות שלדעתי עברו את גבול הטעם הטוב. התבטאויות שמטילות ספק בכל זכותו של בית המשפט להיות סמכות שיפוטית במדינה. אני לא מוכנה לשמוע שעל אושיות הדמוקרטיה מדברים ככה, אינני מוכנה. הגיע הזמן שגם אנחנו החילונים נדבר. אני חושב שהמאבק של החרדים הוא לא לגיטימי, בכל מקרה גם אם הוא לגיטימי, הדרך בה הם נאבקים אינה לגיטימית. הדרך הזאת של לחסום כבישים ולצאת ולהפגין בצורה כזאת של רבנים שמשתמשים בכוח שלהם על העם ולהוציא את החוק מכלל אפשרות, זה לדעתי חוצפה בלתי רגילה. אני חושב שבג"ץ מכבד את הדת ומכבד את סמכותם של אנשי הדת. אבל בג"ץ הוא גם זה שצריך לדאוג לזה שיהיה פה שלטון חוק במדינה, זה שחוקי הכנסת ייושמו. ציבור אשר נטפל לציבור אחר, ציבור שהוא ציבור משתמט בכולו, הם לא אחדים מתוכם, ציבור שהוא משתמט כולו לשלם מיסים, לתרום למדינה, הוא ציבור שיש בעיה באנטי-דמוקרטיזציה שהוא משדר. אנחנו מקווים שהאנשים בבית המשפט העליון, שכבודם במקומם מונח, אנשים מאוד חשובים, יבינו שצריך גם שני דברים. א', לא להיכנס לאקטיביזם שיפוטי, לשפוט לפי נוסח החוק, לא עם פרשנויות שמעבר לחוק. ודבר שני, להבין שישנם אנשים שפגועים מהם וצריך לראות, לשמוע אותם. מה כואב להם? הציבור הזה זה לא ציבור של מניין או שתיים, זה ציבור גדול שכואב לו. את כל הפסקים שלו הוא עושה נגד הצד הדתי. אתה יכול לראות כאן בדף, יש כאן סיכום של כל הפסקים האחרונים שהוא עשה והכל נגד הצד הדתי. שהוא יתחשב בנו בדיוק כמו שהוא מתחשב בחילונים. שים לב כמה פושעים, שודדים ורוצחים מובאים למשפט ויוצאים לחופש, מעצר בית או מה, ושישנם הפגנות על רקע עקרוני של חפירות קברים או של מה שאמרו שעשו למיסיונרים במאה שערים, הולכים עם כל הכוח. צריך להיות גם פרופורציה. המשטרה נערכה בכוחות מתוגברים מתוך חשש להתנגשויות בין שני המחנות. להפתעת כולם לא היו התנגשויות, ושני הצדדים הסתפקו בוויכוחים. אתה כן יהודי כי אתה נולדת יהודי, אבל אם מישהו גוי רוצה גם להיות יהודי סבבה, אבל אי אפשר לגייר אותו איך שאתה רוצה. בסופו של דבר אנחנו נצטרך לשבת ואיכשהו להגיע לפשרה. בסוף זה יקרה.